טוב, רותי, אני רוצה להקריא לך עכשיו תגובה שאחת המטופלות של שחל כתבה עליכם על המוקד. אני רוצה להביע את תודתי העמוקה מכל ליבי על הטיפול המסור והמקצועי שהענקתם לבעלי. ברגעים כאלו, כל עזרה היא קריטית והצוות שלכם היה שם עבורנו. מהשיחה הראשונה עם האחים והאחיות ממוקד שחל שהעניקו לנו תמיכה רבה בשיחה, ועד לרגע הגעת הצוות לביתנו, הרגשנו שאנחנו נמצאים בידיים טובות ומקצועיות. עשיתם את ההבדל עבורנו ברגע כה קשה ודרמטי. אני מעריכה את המסירות והנכונות שלכם לסייע. תודה רבה על כל מה שעשיתם. אני ממליצה בחום על הצוות שלכם לכל מי שזקוק לשירותים רפואיים. איך התחושה לשמוע את המילים החמות האלה וככה שמפרגנים ואומרים תודה? זה תמיד ממלא את הלב, כי את יודעת שהצלת עוד בן אדם ויכולת לעזור לו. כי זה אחד המטרות שאנחנו בשביל זה נמצאים. אם אנחנו יכולים שנגיע כמה שיותר מהר ונוכל להגיע לבן אדם ולמנוע נזק שהוא יהיה בלתי הפיך. ואיך התחושה לדעת באמת שאת מצילה חיים? אין תחושה אלאית מזאת. זה הכיף הכי גדול שיכול להיות, והלב שלך מתמלא שהצלת עוד בן אדם.